והנה אנחנו לראות מתחילים פתאום. ברגע האחרון, תנו לייק, קומנט, שייר וסאבסקרייב בפייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, ספוטיפיי, מיקס קלאוד, גוגל פודקאסט ואפל פודקאסט, אז בננה ותפוח, דרור. בננה. כי יש לי פלטה, אז כאילו. מה, תקוף? כן. בננה? כי הזקן קמבר? שלי כן. קרות? כן. אתה, בננה או תפוח? בננה. בננה. פאקינג גם קוף.